אתם מוכנים? בשבוע הבא יתקיים תרגיל העורף הלאומי, בו אנחנו, פיקוד העורף, הרשויות המקומיות וארגוני חירום נוספים, נתאמן יחד כדי לשפר את ההגנה על העורף וכדי להיות מוכנים לשעת חירום. אנחנו עושים את זה כי אנחנו מבינים שמי שנערך בשגרה מוכן בחירום. אז תהיו מוכנים לשמוע אותנו הרבה השבוע, בכל מיני נושאים, כי המוכנות שלכם לשעת חירום היא חלק מכריע בהגנה על העורף.